לעבור לנושא שהתבקשתי לדבר עליו השבוע, וזה קבלת החלטות. דיברנו קודם על כך שהמוטיב החוזר ונשנה אצל אנשים רבים בדורנו זה לדחות, לדחות החלטות. כמה שיותר למשוך את הזמן. התכונה הזאת היא לא תכונה אמונית, היא תכונה גשמית. מדוע? זה קשור קצת לפחד. פחד מפני העתיד, פחד מפני שינויים, מעדיף תמיד את המוכר. ולכן אני דוחה את ההחלטה, כי אני ממשיך בינתיים בדברים שאינם מחייבים אותי. קריל, מה זה מחייבים? לא מחייבים אותי לשינוי. וזה אני מעדיף. זו תכונה גשמית. בעולם הרוח, דווקא התחדשות, דווקא ההליכה אל הלא נודע, היא הזדמנות. הזדמנות למה? הזדמנות לפגוש את ריבונו של עולם במקומות אחרים, חדשים. מה שדיברנו קודם על הפסוק, גם הנפש לא תמלא, זה אומר שכל שינוי הוא מוביל אותך לדברים חדשים, להכיר עניינים חדשים, להכיר את עצמך יותר. יש בזה אתגר. אז אני לא אומר שצריך לקפוץ, חמור קופץ בראש. לא. כל החלטה צריכה קודם כל לעבור דרך הדעת. לסלק את הרעשים מסביב. רעשים זה יכול להיות היבטים רגשיים שמפריעים כדי לקבל את ההחלטה. זה יכול להיות לחצים של כל מיני גורמים, של חברים, של משפחה ועוד. כל מיני דברים שמפריעים לאדם לחשוב בראש נקי. ההחלטה צריכה להתקבל מתוך השלמה פנימית. וצריך לתת לזה את כל התנאים הטובים. נדבר על החלטות משמעותיות בחיים. אז כדי בכלל שיהיה את היכולת לקבל את ההחלטה, צריך להוריד את הרעשי רקע. אדם צריך להיות בתנאים טובים. הוא צריך לאכול טוב, לישון טוב, לשבת עם נייר ועם עט, ולהתחיל קצת לתת את ההיבטים השונים של ההחלטה שלו. כמובן שצריך לאסוף כמה שיותר מידע סביב ההחלטה, כי זו החלטה מושכלת. אנחנו לא בונים על החלטות של הרבי מלובביץ' שנפטר, תשלח לי גרות קודש, יגיד לך ככה, יגיד לך אחרת. זה לא דרכנו. גם לא להטיל מטבע. החלטה, ריבונו שלה מצפה מהאדם, בצלם אלוקים עשת האדם, מהרמב״ם צלם אלוקים זה השכל. הוא צריך להוביל את החיים, בטח בהחלטות. צריך לקבל, כמו שאנחנו יודעים, שהחלטות עסקיות ועוד. אתה צריך לראות את כל ההיבטים. הכי חשוב לדבר עם אנשים שיש להם ניסיון בזה, ולנסות לגעת בנקודה, ולשאול את השאלות הנכונות, ולא להתבייש, לאסוף מידע. ואז לדרג מה ברור לי שיהיה, מהו סיכון ומהו סיכוי. ובתוך כל זה, דיברנו בהתחלה שצריך להשאיר מקום לסיכונים. לא לצפות שאתה תוכל לקבל החלטה מתוך סגירות מלאה של כל הקצוות. לא. אני אומר שוב, ההחלטה היא החלטה שכלית. אבל השכל בסוף צריך להגיע גם להשלמה של הלב. והלב מותר לו לקחת גם סיכונים, ליישב את זה על הלב, ואז לקבל את ההחלטה, לא מצד לחץ, אבל גם לא לדחות אותה. אם אתה אומר, אני דוחה כדי לקבל עוד נתונים, מצוין. ואם הנתונים כבר ידועים לך, אז מה יעזור לך עוד יום יומיים? סתם פחד מפני קבלת החלטה. ותבינו, קבלת החלטות זה חלק מהחיות שריבונו של עולם מטיל לפתחנו. אל תטעו לומר, טוב, אני מחכה לסימן מהקדוש ברוך הוא. אם יגיע האוטובוס, אני אלך ללמוד פה, אם לא יגיע לו. זה אבלים. רבותיי, זה אבלים. אנשים אינטליגנטים, אנשים
עם יראת שמיים. החלטה צריכה להיות החלטה מושכלת. אבל להיות גבר. מה זה גבר? גבר זה להחליט. וזהו, ולא לפתוח את זה אלף פעם. ולא להחליט, לא להחליט. להחליט. ודעו לכם, שגם אם החלטת לא נכון, נגיד טעית, אז מה קרה? מה קרה? נכון, יכול להיות שאתה תאכל קש. תתעשת, ותעשה, וחשב מסלול מחדש. חיים שלנו הם גמישים, יש אפשר לתקן, כל דבר אפשר לתקן. נכון, יש מחיר. אדם עושה טעות, הוא משלם מחיר, אין מה לומר. התחלת ללמוד משהו, ובסוף מתברר שאתה לא אוהב את זה, אז יש איזה מחיר. שקעת הזמן, כסף, אבל אפשר לתקן, אפשר לקום ולעזוב ולעשות דבר חדש. אני אומר את זה כגיבוי, אנשים לפעמים כל כך מפחדים מקבלת החלטות, שהם לא מעיזים לעשות את הצעד הזה, הם משותקים. אבל זה לא נכון. אחרי שביררת, אחרי שזה מה שנראה לך, לך על זה. מה אתה מחכה? מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא לא עובד אצלך. זאת אומרת שאתה תגיד לו, תראה לי סימן משמיים. למה מי אתה שיראה לך סימן משמיים? מה אתה, אליעזר עבד אברהם? זה לא דרכנו. אחריות יעלם. וזה אפשרי. זה אפשרי כי עשינו את העבודה. לא מראה החלטה חפוזה. לא החלטה חפוזה. החלטה מושכלת שמתיישבת על הלב, אבל הולכים איתה. ולא מתערערים, ובבוקר קמים ואומרים, לא, אולי, לא, אולי, כן. ישבנו, כתבנו. זה לדעתי הדגם הראוי של האדם המאמין, איך לקבל החלטות. בואו נראה, רציתי לשתף אתכם גם, איזה דף שהכנתי בנושא הזה. טוב, זה קשור יותר למה שדיברנו פרשת שבוע, אולי בקצרה נקרא את זה. שני דיבורים של שפת אמת. אומר ככה, הרמב"ן הקשה שנאמר לך לך, מבלי שנזכר מקודם חיבתו. זה גם קושיה של המהר"ל ועוד. התורה לא מתחילה כמו אצל נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, ואז הקדוש ברוך הוא פונה לנוח. כאן לא כתוב שום דבר, פתאום. תיאור, קדוש ברוך הוא מדבר אל אברהם, מי אתה, מה אתה, מה עשית בחיים שלך? הכל נעלם. בזוהר הקדוש נראה, אומר השפת אמת, כי זה עצמו השבח. דיינו, לא צריך לשבח את אברהם על דבר אחר, זה שהוא שמע את האמירה, לך לך, זה עצמו השבח. למה? ששמע, זה המאמר, לך לך, שנאמר מה שמתברך בכל האנשים תמיד. ואברהם אבינו עליו השלום שמע וקיבל. ממילא נקרא רק הדיבור אליו, כי הלא לא נמצא מיוחד לשמוע רק הוא. בוודאי זה השבח בעצמו שהיה מוכן לקבל המאמר. אז כמו שדיברנו בהתחלה, לך לך, הוא פונה לכלל האנושות, כל אדם, בוודאי יהודי. אברהם זכה לשמוע את זה. הלאה, לך לך, כי אדם נקרא מהלך, וצריך לעולם ללך מדרגה למדרגה, ולצאת מן ההרגל והטבע. זה הדינמיות הזאת של לצאת. אפילו כשזוכים לאיזה מדרגה בעבודת הבורא התברך, אדם כבר דתי ונוח לו, מכל מקום, גם בזה ההרגל, נעשה טבע שני. זהו, זה מצוות אנשים מלומדה. לכן צריכים בכל עת לחדש דרכים, עבודת השם בנפשו. אז אני לא אומר, לא כל אחד צריך להמציא את הגלגל ולהיות איזה הוגה דעות או משהו כזה. לחדש דרכים בעבודת השם, זה קשור לתחושות פנימיות שצריכות תדלוק. דיברנו על תהילים, דיברנו על עשייה. תחפש את הדרכים האלה. או עם איזה תורה מיוחדת, פתאום בא לך ללמוד חסידות, קצת פרשת שבוע או לשמוע איזה דברים שקצת יחדשו את התפיסה שלך לגבי ריבונו של עולם. זה מה שאומר לנו פה השפת אמת, שני המאמרים הקצרים האלה. וכאן נוספתי הדרכה חסידית מבית מדרשו של הרב גינצבורג.
כותב ככה, כשהתודעה החדשה מתבססת מספיק, היא מובנת, היא מופנמת, נקלטת היטב בראש, בסדר? זה מה שדיברנו על קבלת החלטה מתוך איסוף של מידע, מתוך חשבון של דף ועת, מה נכון לי, מה הסיכונים, מה הסיכויים, ומה המחירים. עשית את כל זה, יש לך בראש את ההחלטה, באופן טבעי, מחלחלת גל הלב. כשהראש יודע מה צריך לעשות, זה ברור לו, יש איזו השלמה. ושם נוצר השינוי. איפה? בלב. איתי, עמוק וארוך טווח. קצר יוצאת, ההחלטה יוצאת מתחום החוויה הקרובה והרגשות, הרעשים מסביב, שצריך לצאת מזה, לתחום ההתבוננות והשכל, ואז חוזרת אל הלב, וחודרת אל פנימיותו, ולא מסתפקת בלעורר את חציניותו. במבט אמוני, אם הקדוש ברוך הוא שלח לי את האירוע הזה, קרי את ההתלבטות הזאת, את הלבט הזה, עושה את זה כדי לעצב את האישיות שלי. זה הזדמנות. זה לא, וואו, ריבונו של עולם, מה עשית לי, איפה זרקת אותי? עודך השם, כי ענפת בי. תשוב ידך, תנחמני. ענפת בי, נכנסת בי. אבל עודך השם. בסוף, זה יוצר הזדמנות לשינוי. זה ברכה. כאן עצות פרקטיות. יש לגשת בחשק והתלהבות, נלקבת החלטה, כן? רצון להשקיע. יש לזה זמן. לא מתוך עצות וחוסר ברירה, תוך נכונות להבין ולהשכיל, ולא רק לשמוע את השורה התחתונה. לחשוב על הכל מסביב. כיוון שאנו עסוקים בנפש האדם, עיקר העבודה צריכה להיות מכוונת לרובד הפנימי. לא אלא ביטוי החיצוני. לכן עיקר התפקיד האדם הוא להפעיל את מחשבתו, מטרה לחתור אחר השורש, לחקור ולברר את המשמעות והעומק של כל נקודה ופרט, כי לכל דבר יש סיבה, בכל מעשה יש תוכן פנימי. טוב, אז תראו, אני לא מתכוון להגיד שכל אדם צריך להיות עכשיו פילוסוף, ומכל החלטה לעשות מזה איזה תיאוריות פנימיות. מתכוון באופן פרקטי להפעיל את הראש, ליישב את הלב, וזהו, וללכת על זה, מתוך מנוחת נפש. בהירות, כן, בסוף צריכה להיות בהירות של ההחלטה, והתחדשות. אז זה דבר אחד. דבר נוסף, ראיתי שהוא כתב ככה בקצרה, הרב גינצבורג, תרשי תיבות אמת. זה קורא לזה אמונה, מנוחה ותענוג. התענוג זה אין לך שמחה, אלא כהתרת הספקות. כשאדם כבר הגיע לכלל החלטה, הוא גם מיישם אותה, יש פה איזה משהו של הנאה. הנה, דברים יוצאים אל הפועל. אבל זה מתחיל קודם כל באמונה, באלף של האמת. אמונה, אני מזכיר, זה לא אמונה רק שיש בורא עולם ויש תורה. אמונה שהקדוש ברוך הוא מתזמן את המציאות לפי כוחותינו. יש לנו כוח להחליט. כל התלבטות שמונחת לפתחנו, שוברה בצדה. יש בזה משהו שאתה יכול להחליט, אתה יכול להתייעץ עם עצמך, עם אשתך, עם ההורים, מי שאתה רוצה להתייעץ, אבל בסוף אתה יכול לקבל החלטה, אתה. המם של האמת זה המנוחה, דיברנו על זה שההחלטה מתקבלת תוך מנוחת הנפש, מתוך סילוק הרעשים מסביב, זה בסוף מגיע לתענוג. אז זהו, אלה הם הדברים. אם יש איזה שאלות או הערות, נשמח לשמוע. אז אנחנו נתראה בשבוע הבא, להתראות, שבת שלום לכולכם, כל טוב. תודה רבה, להתראות. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. תודה רבה, שבת שלום. להתראות.